כמה קיבוצים לא דתיים מכל זרמי ההתיישבות, גם כאלה שמתוך הכרה פנו עורף למסורת, ישנם חברים המחפשים דרכים לשוב למקורות היהדות. מדוע ובהשפעת מה חל המפנה אצל בני קיבוץ? אני חושב שהייתה השפעה מכרעת לבית. הבית שלנו לא היה מסורתי במובן המקובל, וזה דווקא היה חסר לי מאוד. תמיד הרגשתי בחיסרון של זה. אבל למשל, אבא מגיל צעיר חינך אותנו לצום ביום כיפור, ואנחנו כבר מבר מצווה כולנו נוהגים לצום. דבר נוסף, אבא השתדל לטעת בנו איזשהו רעב רוחני. והרעב הרוחני הזה הציק לי במיוחד כאשר חזרתי מן הצבא אל הקיבוץ. הלכתי ללמוד, הגעתי גם אל לימודי היהדות. מאוחר יותר היה החיפוש אחרי חיים מסורתיים, ואז התחלתי ללכת לבתי כנסת ולנסות גם את חיי לחיות בהתאם למסורת. סבתא שלי שהייתה אדוקה ושומרת מצוות, מאוד שומרת מצוות, חייתה בקיבוץ ליד בית ההורים שלי, ו... מגיל צעיר לא נפגשתי דווקא בעניין הזה, המימד של חיפוש, אלא להפך, ביהדות כמו שהיא, ביום שישי, ארוחת יום שישי חגיגית, ואבא היה עושה קידוש, ביום כיפור היינו הולכים לבית כנסת, ושומעים תקיעת שופר, בפסח היה... הזדמנים לי להיפגש עם בני הקיבוצים באפאר, בבית ברל, בגבעת חביבה. התופעה המעניינת היא שאצל הנוער הרציני שלהם מתגלה רצון חזק של הכרה יותר עמוקה של הזהות היהודית, של ייחודו של עם ישראל. ואני חושב שהדבר הזה בא כתוצאה מהגשת הבדידות, מרגישים שעם ישראל מבודד בעולם. וגם מתוך מה שאני קורא קידוחי המעמקים, נוער רציני רוצה לדעת מהם שורשי האומה, מתעניין יותר בתולדות ישראל ובמוטיבים הפנימיים של ייחודו של עם ישראל. חלוצי התנועה הקיבוצית התרחקו מן הדת כחלק מן המהפכה היהודית ציונית, אך רבים נשאו כל השנים מורשה יהודית שקנו בילדותם, ואחדים החלו שווים למסורת בית אבא. השיעור הקודם הפסקנו בסוגיה של בלטה אחר, וראינו שם את הברייתא. ותראו, במקום שמתחיל גופה, הוא מצטט את הברייתא, מכיוון שבברייתא יש כמה וכמה ביטויים, או למעשה שני ביטויים שמעוררים בעיות, הוא מברר אותם. גופה, כיוון שעברו עליהם שנה בלא רגלים, או רגלים בלא שנה, עובר בבלטה אחר. איך זה בשלושה רגלים יכולו לעבור שנה? זה אפשרי. נאמר, אם הוא הקדיש את זה למוחרת הפסח. פסח שביעי של פסח זה בחב א' בניסן. ואם הוא הקדיש את זה בחב ב' בניסן, נמצא, עברו עליו שבועות, סוכות, וכל הפסח עברה גם שנה. אם כן, הבעיה היא כאן, איך זה ייתכן שתעבור שנה מבלי שיעברו שלושה רגלים. ואיך שלא נרצה, במשך שנה תמיד ישנם שלושה רגלים. אתה זוכר, יחזקאל, מתי התחלנו בלימודי גמרא בחוג שלנו? כן, אני זוכר בדיוק. אני זוכר גם איך התחלנו. זה היה לפני 8.5 שנים ויותר. בחנוכה ימלאו לנו 9 שנים. אני זוכר, הייתה פעולה, איזושהי פעולה צבאית מעבר לכנרת, ואנחנו ישבנו במקלטים. היום בלילה היה משמם, באתי אליך למקלט. אתה אמר, באתי אליך למקלט קצת להתבדר, ומן הום להום, כמו שאומרים, עלינו על פסי הגמרא. ואז אמרנו, בואו נתחיל ללמוד, נארגן חוג אנשים ונתחיל ללמוד, וככה זה התחיל. מהשבת הזאת התחלנו, וככה זה נמשך. יכול להיות שזה מקרה. ויכול להיות שכשהיינו צעירים, היינו עסוקים בבניין משק, כל אחד במקצוע שלו, ולא התפנינו לתורה. טוב שבאה יוזמה מצדו של יחזקאל, והתחלנו ללמוד. אני באתי לזה מסקנה שהדרך בה אנחנו הלכנו עד כה עם כל האיזמים מובילו אותם לשבילים לא רצויים לנו. על מנת למנוע זאת, אני באתי לזה מסקנה שיש לחזור למקור, והמקור הוא עשיר ביותר ואפשר להנות ממנו ולחיות ממנו.
עד שבני הציע לי להצטרף לחוג, שמחתי. אני זה בחיוב. נזכרתי שאבא שלי, אחרי יום ארוך של ניהול עסקיו, היה מתיישב לשעה ללמוד גמרא. ערב ערב היה מתיישב ללמוד גמרא. ומיד הסכמתי להצעה הזאת. וחשתי שבזה אני אמשיך את דרכו של אבא, ופירושו הדרך של דורות יהודים מעל קם התלמוד. בית הכנסת באפיקים נפתח בשנה האחרונה. גרעין המתפללים הם הורי חברים. עליהם הצטרפו גם כמה ותיקים, אך בימים נוראים ובחגים מגיעים לבית הכנסת הרבה ילדים ונוער עם הוריהם, ופעמים צער המקום מאכיל את הכל. אשרי יושבי ותחת ילול חסלה, אשרי העם שכחלו, אשרי העם שאדוני אלוהה. תלילה דוד, תורם לתלילה, תורם לתלילה, תורם לתלילה, גדול אדוני מלמאות, לגדלו סנחי כדודו של מסך, גבורותיך יגידו עד הפודך ודולוסך וזה. שומר אדוני את כל אהבה, ואת כל עצים ישמית, תילת אדוני דבר פי ויברך. החזן באפיקים הוא החבר שיין, מוותיקי קיבוץ בית זרע. מייסדי התנועה הקיבוצית ביקשו להקנות לדור השני ערכים אנושיים וסוציאליסטיים, חילוניים במהותם. השתדלו לחנך אותנו לערכים לאומיים, לערכים ציוניים, לערכי עבודה. אבל בסיכומו של דבר, החינוך לא העניק לנו תרבות. אנחנו נשארנו חסרי שורשים. והתחושה הזאת של החסר היא שדחפה אותי לחפש את השורשים. סביב העיתון שדמות התגבשה קבוצה של צעירים מקיבוצים שונים, ללא קשר קודם, אבל עם חיפוש משותף. והנושא המשותף לחיפוש היה העמקת הקשר ליהדות. אולי זה ביטוי חריף מדי, אבל בפנימיותו כל אחד הרגיש בחייו היומיומיים, בשגרה של ביצוע יום העבודה, של קיום המשק. משהו שלא פרנס די הצורך את הנפש. חיפשנו משהו מעבר לזה. אותי היום פחות מעניין ויכוחים רעיוניים על מה זה יהדות וחיפוש משמעות. הרבה יותר מעניין אותי ללמוד פשוט את המקורות. תלמוד, משנה, זה עולם ומלואו חכם וחריף. ולפי דעתי בסופו של דבר, אם יודעים את הדברים האלה, אז זה להבין באמת לעומק מה זה יהדות ומסורת. פועלת בלי כל ספק גם ההשתחררות של הדור החדש, בייחוד החלק של הדור הרציני והמעמיק שבו, מאוד את המהפכנות של הדור הקודם. אותה מהפכנות אשר זרקה החוצה הרבה דברים נהדרים בישראל, ושזה לא היה זה שום קשר עם היסודות העיקריים של המהפכה. ישנם חברים החושבים שהקיבוץ והמסורת לא רק שאינם עומדים בסתירה, אלא יכולים לחדש את השלמות היהודית שפרחה בקהילות ישראל בעבר. אני באתי לקיבוץ מהחוץ. למעשה חלק חשוב מהדרך שלי לקיבוץ הייתה דרך הניסיון שלי לשוב ליהדות. שאלה מאוד רצינית, למה דווקא קיבוץ? הבעיה היסודית מבחינה יהודית היום זו יצירה של קהילה יהודית חדשה. יש הרבה שמדברים בשם המסורת, שזה בעצם איזושהי מצבה לקהילה שגבעה. כשאני מדבר על חזרה למסורת, אני מדבר לא רק חזרה למסורת, אלא חזרה לקהילה היהודית, עם המתח המשיחי והמוסרי שיש, שהיה לקהילה הזאת.
ומה שאני מחפש בקיבוץ זה קודם כל העובדה של קיום קהילה שבעלת מצוקה תרבותית ומצוקה קיומית של אנשים שחיים את הדברים האלה ביחד, ואני מנסה לצקת לתוך המציאות הזאת איזשהו תוכן לשאוב את התוכן הזה מתחום המסורת. כך שנדמה לי שהקיבוץ מבחינה הזאת הוא בשבילי הניסיון היהודי החשוב ביותר. אנחנו למשל נוהגים כל יום שישי אחרי הצהריים להתכנס כולנו יחד עם אבא, לקרוא את פרשת השבוע, אחר כך אני נוהג לערוך תפילה. אנחנו נוהגים לערוך קידוש וסעודת השבת נוהגים לשחות בבית עם זמירות שבת ועם ברכת המזון. ובכלל אני משתדל ככל יכולתי את השבת לתת לה דמות שונה מכל שאר הימים. אין לנו שום אפשרות להגיע לאורתודוקסיה, כי החזרה לאורתודוקסיה, נדמה לי, במובן המסורתי, היא די נעולה בפנינו. אנחנו מגששים מסביב לאורתודוקסיה, מגששים מסביב למסורת, חופרים בה, מתלבטים בה, אבל יחד עם זה אי אפשר להגיד שבכל אופן, מה שנוגע אליי, שהגעתי למסקנות ברורות. השאלה שעומדת לגביי היא, כיצד אני יכול להימנע מהלוגיקה של או כופר או אורתודוקס. ואני חושב שכנראה כראי לחיים ההיסטוריים של העם היהודי, אינני יכול לראות את עצמי לא ככופר ולא כאורתודוקס. הצעירים המחפשים את דרכם במסורת הם מיעוט בקיבוצים החילוניים. מעיקה עליי מאוד העובדה של הבדידות מבחינת האורח החיים המסורתיים, כי אני יודע שזה נחוץ לי לשם עצמי, לשם משפחתי, לשם המשך קיומה של המסורת. מכאן גם אני מתלבט באופן חמור מאוד כיצד אני אחנך את ילדיי בתוך המסגרת החילונית הזאת. אני אשתדל ככל יכולתי להעניק להם בעיקר בבית את מה שלי עצמי היה חסר, ואני מקווה שזה ישפיע. ליד ההווי הקיבוצי המקובל, ילדים ונוער אינם זרים עוד לחוויות ראשונות השאובות מעולם המסורת. האם רבים עולים לתורה בבר מצווה? השנה עולים רובם. השנה. לפני שנה הייתה בצורת גדולה. פשוט לא היו ילדים בכיתה, היו רק ילדות. ותאמר ציון, רבני אדוני, ואדוני שכחני, התשכח אישה, אולי מרחם. לא מרחם, רק מרחם. זה לא סגול ולא שווה, רק פיירי. עוד פעם אחת את הפסוק הזה. התשכח אישה, אולי מרחם, בן ביטנה. למעשה, הראשון שלה לתורה היה בן כיפה, וכולם ראו, וזה מצא חן ביניהם, ומי שיכול לו. ועכשיו אנחנו נעבור להפטרה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים, ועצב בדבריהם, הנאמרים באמת, ברוך אתה, אדוני, הבוחר בתורה, ומשה עבדו, ובישראל